המערכת הזאת זקוקה לתיקונים, כל אחד מבין את זה, יש שם קלקולים, והם קלקולים שמיליוני אזרחים בארץ מכירים אותם, כי רבים מהם חוו את זה על בשרם. אבל התיקון הזה צריך לעשות בלי להרוס, עם, לעלות עם D9 ובלי לעשות את הפיתורים על ימין מעצמו. היועמ"ש תפוטר? אני לא הולך לפטר אף אחד, אין לי כוונה לעשות את זה. מה, הוא פספס פה או שהוא חושש? לא, לדעתי זה הדברים הנכונים. אי אפשר לעשות רפורמות מקיפות, להרוס הכל ולפתוח מחדש, להקים מחדש. אין דבר כזה, זה לא עובד ככה, זה לא מתקבל על הדעת. אני מתנגד לזה בכל תוקף. יש דברים ספציפיים שצריך לתקן, ביקורת על הפרקליטות ועל המשטרה. צריך לתקן, צריך לעשות את הגדרת התפקידים של היועץ המשפטי לממשלה. קח אותנו לדברים שאמר רן ברץ. זה אבל דברים שמאוד מסובך בקמפיין להגיד... לא זה דינה, עבודה לא... של רמי סדן, זה... של רן ברץ, זה עבודה ש... של... זה דבר שאפשר לעשות אותו, יחסית בקלות, אם באים עם ראש פתוח. אם באים עם זה שלא נלחמים רק על העניין המשפטי, כי בעניין המשפטי אני מאוד חושב שהוא יתפס כמשהו אישי, אלא באים ואומרים באסטרטגיה של בחירות, ואני חושב שבזה הליכוד ונתניהו יקבלו יותר מנדטים, באים ואומרים, רבותיי, באנו לתקן את הכלכלה. באנו להבטיח שלכל ילד תהיה אפשרות לקנות דירה. הנושא הכלכלי מעניין את הציבור יותר. אני לא את האסטרטגיה של הבחירות, מהפרקליטות שכבר לא מאמינים. לא, אבל זה קמפיין כללי מדי, זה כמו מה שרן אמר עם המכוניות, זה גם הדר מוכתר אומר, צריך לשפר את הכלכלה ושיהיה דירה לכל ילד. לביקורת זה טוב, עכשיו תן את ה... למשל, בעניין הזה הספציפי, באמת, אנחנו לא רוצים שזה יהיה אישי, אנחנו לא רוצים שהצד השני, שזה יעורר אותו, כמו שנתניהו מן הסתם חושש. מה שצריך להגיד זה שיועצים משפטיים יהפכו למשרות אמון, כמו מנכ"לים. יהיה מינוי ממשלתי, הם יעברו הצבעה בממשלה, ולכן כשמתחלפת הממשלה, כמו שמנכ"לי משרדים, הם באופן אוטומטי מגישים את ההתפטרות שלהם. זה מה שגם צריך לקרות עם היועץ המשפטי. משפטי לא לאומתי, מה? לא, הוא יהיה פרופשיונל מן. גם מנכ"לים של משרדים. זאת המטרה של היועץ, זה נשמע שתפסת מרובה לא תפסת. מה שאתה מדבר עליו, שינוי כזה, הוא שינוי ענק, דרמטי, הוא ממש... שינוי קטן, דוד, קטן. מבחינת הציבור זה בכלל לא מובן שזה לא ככה. זה שינוי קטן, בתוך המערכת המשפטית, זה באמת נראה כמו רעידת אדמה, אבל במציאות הפוליטית זה לא בגלל. עניינית, הגיע הזמן לדבר על השינוי הזה, כי אני חושב שברור לכולם שמבחינת רצוננו לדמוקרטיה מלאה, צריך ששר יוכל לממש את המדיניות שלו. השבוע רוני...